חוזר ואומר, זה מסוכן. הנושא הזה של פייגלין, לא יודע מה, מה הוא קבל, אין לי מושג. מי שרוצה שתהיה לו פה מדינת הלכה, שכדאי באמת שישן ג'וינט כשזה קורה. הוא מדבר על הפרדת טופ מדינה, שזה בעיניי דבר נורא. הוא מדבר על נישואים חד-מיניים. מני, קיצוני, היית ונשארת, ואתה היום זאב שמתחפש לכבש. אם תיק החינוך יהיה בידיים של ימין קיצוני משיחי כהניסטי, או שהוא יהיה בידיים של מרץ. אבל כל אדם ימני צריך להבין שהוא מצביע לפייגלין, הוא מצביע לשמאל. תוקפים אותנו, כוחות השיעבוד שבימין ושבשמאל, כוחות השיעבוד של הדתיים, החרדים והחילוניים. תראו כיצד מתארגן לו ההון הריכוזי הגדול שמאחורי הקלעים כדי להכשיל אותנו. ראו את מכתבי הרבנים בערוץ 7 ואת כתבות השמאלנים בהארץ. הביטו כיצד יוצאים מכליהם.